ואת החלל שנוצר. נתניאל עולה לחסימה, אבל סולומון מבטר, הולך לבד, והנה נקודות. הזריקה עכשיו, והכדור. סמואל משאיר את הכדור לזריקה הזו. שאלה אישית, בואו נראה אם זה אצלך. והנה, בינתיים בצד השלושים, מבטר על הזריקה. והנה, עשה טוב. הרבה יותר נועז והחלטי בהחלטות שלו. כל הדרך אלר, עושה תנועה טובה, עושה נקודות. נקודות הראשונות שלו, וסולומון שוב לוקח זריקה קשה, הכדור הזה אמנם נכנס. חייבת למצוא את הטבעת, בייחוד במצבים האלו צעדים של אלר. רץ עם אפלבאום, מחזיר לסולומון, יופי של התקפה. שניהם כרגע לא על המגרש, אז בוא, אתה יודע. בדרך כלל מי שלא על המגרש. ראשון צריכה לרוץ עכשיו, אין הרבה זמן. זה מה שעושה כל הדרך. התוקים קצת התעורר בהובלת כדור. נראים טוב ביחד. לא מספידים כמובן את הריאלי חיפה, מצפה לנו חצי גמר נהדר, יותר דקות ממה שהוא קיבל. מי שהיה השחקן המצטיין גם במחצית, תומר נתניאל. טובה כדי לגבור עליהם מכחולה, גם בלי רועי אמור, גם בלי לונסקי. אולי שנה הבאה יכולה לעשות דברים יותר טובים. כן, אני חושב שכן, הם באיזשהו מקום איבדו קצת MVP שלנו. נסיים עם 15 נקודות, 6 ריבאונדים. ולצד יעל גרשמן, שקלה גם הוא 15.